אז למעשה, כן, הנקודה הזאת, שאלו קודם שאלה. במצב הזה, בעבודה הזאת, אמרנו שזה עניין קבל באהבה. עוד דבר, עוד בחינה כזאת, שאחד הנקודות שנחשף הפנימיות, זה שהאדם עומד במצבים שהיצר הרע יותר חזק ממנו. היום רואים את זה הרבה, כי ההנהגה היא מאוד עמוקה ופנימית. באמת, מצד אחד אנחנו עוברים מה שאומרים, אבל באמת מתקנים אותנו פה זיכוך אחרי זיכוך בדור הזה. ואחד הבחינות בזה, זה שיש יצר רע שהוא יותר חזק מאיתנו. יש מהלך כזה, שיצר רע שיותר חזק מאיתנו. היום רואים את זה בהרבה תחומים. אם זה בסמים, אם זה בתאווה הידועה, אם זה באינטרנט. ופה, אם היצר רע יותר חזק מאיתנו, פה מתעוררת השאלה, אז מה נעשה? זאת אומרת, אנחנו אומרים, יש מציאות, יש גזרה, יש שטחים, ששם היצר יותר חזק מאיתנו, ולפעמים מעבירים אותם. אז פה מיד מתעוררת השאלה, רגע, אתה אומר לי לכתחילה, שהנתונים שהוא יותר חזק ממני, אז מה אני אעשה? פה העבודה זה התפילה והרצונות ולא להתייאש. ואז, כשאדם עובר את המקום שהיצר יותר חזק ממנו, והוא רואה שהוא לא יכול להתגבר על זה, והוא לא מתייאש, הוא לא עוזב את התפילה, את הרצון, והוא מאמין, אני לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול, אז משמיים בסופו של דבר מוצאים אותו מזה. נקודה מאוד מאוד חשובה. סיפר לי יהודי, חצי שנה, מישהו שאני מכיר אותו הרבה שנים, ידיד טוב שלי, הוא סיפר לי, 32 או 33 שנה, לא היה יום שהוא לא היה מעשן זה, את הסבים האינדיאנים. אתה יודע, מעלה ריח ניחוח של השם. זה אמר, מגיל 13 אומר, זה היום ברוך השם, בן 40 פלוס, לא היה יום אחד שלא לא ישנתי. הוא אומר, לא רוצה, הוא אמר, זה כבר 10 שנים הוא מספר לי, הוא לא רוצה להשם. אבל הוא אומר, זה לא מציאות שאני יכול בכלל לחשוב איך אני מתנתק מזה. אז דיברנו, באו שם התקרב לרבנו מאוד וזה. והוא התחיל ללכת מאוד חזק עם העניין של תפילה ורצונות וזה. יום אחד, פשוט יום אחד הוא קם בבוקר, זהו, זה לא קיים. לא רוצה את זה, לא שייך לו. שיקרה את סיגר הנסף. כן, כן. אנחנו יודעים. אבל אני באמת לא יודע כבר מה לעשות. אז במקום שיש הרבה בחינה כזאת, במקום שאדם שבוי, שאדם רואה שהוא לא יכול, לא להתייאש מהתפילה, מהרצונות ומהאמונה שהקדוש ברוך הוא כן יכול. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.